פרק ה. קראנה, היש עונקה? ואל מי מקדושים תפנה? כי לאוויל יהרוק כעש, ופוטה תמיד קנאה. אני ראיתי אוויל משריש, ואקוב נווהו פתאום. ירחקו בניו מישע, וידכאו בשער ואין מציל, אשר כצירו רעב יאכל, ואל מצינים ייקחהו, ושאף צמים חלם. כי לא יצא מעפר אבן, ומאדמה לא יצמח עמל. כי אדם לעמל יולד, ובני רשף יגביהו עוף. אולם אני אדרוש אל אל, ואל אלוהים אשים דברתי. עושה גדולות ואין חקר, נפלאות עד אין מספר, הנותן מטר על פני ארץ, ושולח מים על פני חוצות. לשום שפלים למרום, וקודרים סגבו ישע. מפר מחשבות ערומים, ולא תעשנה ידיהם תושייה. לוחת חכמים בעורמם, ועצת נפתלים נמהרה. יומם יפגשו חושך, וכלילה ימששו בצהריים. ויושע מחרב מפיהם, ומיד חזק אביון, ותהילת דל תקווה, ועולתה קפצה פיה. הנה אשרי אנוש יוכיחנו אלוה, ומוסר שדי אל תמאס, כי הוא יכאיב ויחבש, ימחץ וידיו תרפנה, בשש צרות יצילקה, ובשבע לא ייגע בך רע. ברעב פדך ממוות, ובמלחמה מידי חרב. בשוט לשון תחווה, ולא תירא משוד כי יבוא. לשוד ולחפן תשחק, ומחיית הארץ אל תירא. כי עם אבני השדה וריתך, וחיית השדה הושלמה לך. וידעת כי שלום אוהליך, ופקדת נאוך ולא תחטא. וידעת כי רב זרעך, וצאצאיך כעשב הארץ. תבוא וחלח אלי כבר, כעלות גדיש בעיתו. הנה זאת חקרנוה, כן היא שמענה, ואתה דע לך.